אנחנו עם המשדר המרכזי. הנה הכותרות. הערב בחדשות 20. משבר הקורונה והמשבר הפוליטי. השרים מירי רגב והרב רפי פרץ מיד באולפן. סקר ערוץ 20 ומכון מאגר מוחות. מי המועמד המתאים ביותר לתפקיד נשיא המדינה? טלטלה באוצר. אחרי כחצי שנה בתפקיד, המנכ"לית קרן טרנר פורשת מתפקידה. וגם, בתוך שדה הקרב של הקורונה, כתבנו הלל ביטון רוזן עם הקולות והמראות בתוך מחלקת הקורונה של בית החולים איכילוב. מטופל צעיר צלול, הוא מודע למצב שלו, וכשאתה מעלה אותו בליווי לטיפול נמרץ, ואתה רץ איתו, כי הוא ממש מדרדר תוך שניות, ואתה רואה את הפחד הזה בעיניים. שוב שלום לכם, ערב טוב ושבוע טוב. אנחנו פותחים כמובן עם משבר הקורונה והנתונים המעט מעודדים. ירידה בשיעור בדיקות הקורונה החיוביות בכל המגזרים, אחרי שבתחילת החודש שיעור הבדיקות החיוביות עמד על 11%, עכשיו הוא עומד על כ-7%. ראש הממשלה בנימין נתניהו אומר היום יש סימנים ראשונים של הצלחה, אבל היציאה מהסגר תהיה זהירה. יש סימנים ראשונים של הצלחה, אבל אנחנו צריכים עוד כמה ימים כדי לבחון את זה, וגם אז היציאה תהיה מודרגת, היא תהיה אחראית, היא תהיה זהירה. אנחנו נפתח את העסקים לעסקים של 10 אנשים שלא מקבלים קהל, נפתח גם את הגיל הרך, אבל נעשה את זה ושלבים אחרים בהדרגה, בזהירות ועם מדדים ברורים למעבר משלב לשלב. כן, ואנחנו אומרים עכשיו שלום וערב טוב לך, יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. אופטימיות זהירה עם הירידה הזו בשיעור הבדיקות החיוביות. כן, אני לא יודע עדיין אם לומר אם זה יותר מאשר אנחנו רוצים לראות את זה, או באמת זה קורה. אכן רואים ירידה בשיעור הבדיקות, בשיעור השיעור של המאומתים מקרב הנדבקים, גם ירידה במספר הנדבקים בכלל בישראל, ועדיין אנחנו נמצאים אחרי תקופה ארוכה של תקופת החגים, שבה פחות אנשים נדבקו. אם אני מסתכל בפרספקטיבה של חודש, במספר הבדיקות שבועי שנסו בארבעת השבועות האחרונות, אני יכול לזהות ירידה בהיקף הבדיקות, וזה כמובן גם בגלל ימי חול המועד והימים בין לבין החגים האחרונים, אבל עדיין מה שמנבא אולי על הבשורות זה בעיקר הירידה באחוז המאומתים. נוסף על כך, אנחנו רואים איזה סוג של בלימה בקרב התחלואה הקשה והתמותה בישראל, שזה בעצם המדד האמיתי. אנחנו נוכל לבחון כל תוצאה לכל מעשה שנעשה באמצעות המדד של התחלואה הקשה, והיא ככל הנראה הייתה בעלייה מאוד מאוד דרסטית למעלה, ככל הנראה היא כרגע בשלבי בלימה. אלו באמת בשורות טובות, והבשורות המסוכנות ביותר, כי עכשיו בעצם צריך לבדוק איך יוצאים מכל הסיפור הזה של הסגר, ולא עושים טעויות שעשינו בפעם שעברה. כשבאמת דיברת, יאיר, על החולים הקשים, והיום אנחנו שומעים את ראש שירותי בריאות הציבור אומרת, כי מספר החולים הקשים מתחיל להתייצב. כן, בדיוק, שזה הבשורות, אפשר כבר לדבר, אנחנו שומעים כבר במשרד הבריאות, יש פה גם היום ברגעים אלו, הקבינט קורונה מתכנס ודן לכיצד יוצאים מהסגר, ובעצם יש כאן אלו, זה המאני טיים, השעות הכי מתוחות, כאשר מצד אחד יש גורמי הכלכלה, המשק, גם לא מעט שרים בממשלה שרוצים לפתוח כמה שיותר מהר, או להשיב כמה שיותר מהכלכלה לפעילות, במיוחד בדגש של בתי הספר, הילדים הקטנים בגני הילדים ועד כיתות ד' שאותם, ברגע שמחזירים אותם למסגרות, אפשר להתחיל להחזיר את המשק. במקביל, במשרד הבריאות אומרים, חברים, למרות שפורסמו אילו תאריכים שמספרים על השלבים הבאים, השלבים שלב ראשון, שני, שלישי, אם תרצי, אני אפרט לך אותם בהמשך, אבל אומרים, בין שלב לשלב יהיו לפחות שבועיים, לפחות ככה אנשי הבריאות דורשים, ובחינה מדוקדקת, זאת אומרת, לא יבוא ולומר, עוד שבועיים נפגש בשלב הבא, אם גם אם התחלואה לא תרד בהתאם. כן, לפחות שבועיים, וגם היא אומרת שככל הנראה התלמידים לא יחזרו ללימודים בראשון הבא, שזו בשורה מאוד מעציבה לכל ההורים שם בבית. זו בשורה שאנחנו נמצאנו. זאת אומרת, אנחנו קבענו תאריכים, וכשהתאריכים שאנחנו קבענו לא עמדו בהם, אנחנו מאוכזבים. בסופו של דבר, בימים הללו, בשבועות הללו, אי-הוודאות מנצחים, אולי בכלל בחצי שנה האחרונה, אי-הוודאות זה הממלכה המנצחת, ואיתה אנחנו צריכים להתמודד. לא תהיה חזרה לבתי הספר, לפחות כך אנשי הבריאות מנסים ונלחמים על כך, כי כבר רואים בצורה מפורשת, כיצד בכל ספטמבר,
מאז שבוע לפני תחילת ספטמבר, בסוף שלהי חודש אוגוסט עם החזרה של החינוך החרדי, ובהמשך עם הראשון לספטמבר בחינוך הכללי, אנחנו רואים עלייה מאוד משמעותית, כיצד בתי הספר היו הקר של ההתפרצויות. גם אם תהיה חזרה לבתי הספר, עדיין מנסים לבחון כיצד, ובקפסולות אמיתיות ולא מזויפות, אולי בדיקות סקר בקרב רופאים, בקרב מורים, כמו שאנחנו רואים בבתי האבות, הכל כדי לנסות להחזיר את בתי הספר, אבל כן לנטר וכן לשלוט באותם בערות שעלולים להיות. כך שהתאריכים, יש המון ספקולציות, המון תאריכים שאנחנו אומרים, אבל אני חושב שנדע את זה ממש ימים לפני אולי, מתי נחזור לבתי ספר, ואני חושב שעדיף לא להתאכזב בכל פעם שאנחנו מגלים שזה לא קורה מה שקיווינו. כן, אין ספק. יאיר קראוס, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. מחר ייפתח מושב החורף של הכנסת בצל המשבר בקואליציה, אז האם זה יהיה המושב האחרון לפני ההליכה לבחירות? הלל ביטון רוזן כתבנו, אתה מביא את התרחישים האפשריים. כן, אז באמת מחר נפתח מושב החורף של הכנסת, ובעצם יש מספר תרחישים אפשריים. התרחיש הראשון, שכנראה הוא הסביר ביותר, זה שלקראת סוף חודש דצמבר, כמו שאמר היום השר האוצר, יעבירו תקציב של שבוע ובעצם ידחו את האופציה ללכת לבחירות עד למרץ 21, שבעצם עושים הערכה נוספת של שלושה חודשים, אם נרצה לקרוא את זה ככה. אופציה שנייה, לא מצליחים להגיע להסכמות, ובעצם הממשלה מתפרקת וגם הכנסת מתפזרת, כי לא מצליחים להעביר את התקציב. זה תרחיש בהחלט אפשרי. אופציה שלישית, שהיא פחות כרגע נראית סבירה, אבל בהחלט צריך לדבר עליה ולשים אותה על השולחן, זה למשל שמפלגת כחול לבן, בתמיכת המשותפת, בתמיכת יאיר לפיד, והאוזר והנדל שהצהירו שלא יעשו זאת, אולי בסופו דבר כן יעשו, מצליחים גם לתקן את חוק יסוד הכנסת, וגם להעביר הצבעת אי אמון בממשלה, ובעצם להקים ממשלה חלופית, אפשרות שהיא כרגע לא נראית סבירה, ואפשרות רביעית, פרישה מרצון של כחול לבן, אומרים, קלו כל הקיצים, אנחנו מעדיפים ללכת לדרך עצמאית, ובעצם לנסות לגרום לבחירות. באופציה שכזאת, נתניהו יכול להביא את האוזר, את אנדל ואת מפלגת ימינה, לנסות להעביר תיקון חוק יסוד בממשלה, והצבעת אמון, ובעצם להקים ממשלה חדשה. גם האופציה הזאת לא נראית כרגע סבירה, מה שנראה סביר יותר, שבסופו של דבר, כן, יאריכו בעוד שלושה חודשים, בגלל סי משבר הקורונה, את העברת התקציב, עד למרץ 21, ואז כנראה הכנסת והממשלה תתפזר. הללו, תודה רבה על העדכון הזה, ומצטרפת אלינו עכשיו שרת התחבורה וחברת קבינט הקורונה, מירי רגב. שלום, ערב טוב ליטל, ערב טוב הלל. כן, אז דיברנו ממש עכשיו על המשבר המסתמן בקואליציה, או על המשבר שנמשך זה זמן רב, והנה היום נתניהו מכנס את השרים לדון במשבר הקורונה, ומי לא מוזמן? השר אבי ניסנקורן. תראי, הוא לא הזמין את כל קבינט הקורונה. קבינט הקורונה, גם אני לא הוזמנתי ואני חברה בקבינט הקורונה. קבינט הקורונה מתכנס ביום שלישי. הוא הזמין את אותם שרים שיש להם השפעה ישירה, אם זה על התקציב ואם זה על לבוא עם נתונים לגבי התחלואה, יולי אדלשטיין, שר האוצר, וגורמים מקצועיים מהסוג הזה כדי לבוא ולעשות הכנה לקראת דיון קבינט הקורונה, ולכן אני לא חושבת, אם הוא יזמן את כולם לישיבת ההכנה, אז מה טעם לעשות שוב קבינט קורונה? ולכן אני חושבת שהקבינט שיתכנס ביום שלישי, יקבל נתונים על כל התחלואה, נראה באמת את רמת הירידה בתחלואה, נקבל נתונים לגבי הסוגיות הכלכליות, ונקבל את ההחלטות הנכונות, מתי יוצאים מן הסגר, ובאיזה דרך. שגם היום ניסיתם לדון במתווה היציאה מהסגר, יש איזשהן בשורות בגזרה שלך, בגזרת התעופה, התחבורה? מבחינתי, אנחנו כמובן, גם שוחחתי על זה עם גמזו, גם שוחחתי על זה עם שר הבריאות. אנחנו מבחינתנו רוצים להחזיר את השמיים פתוחים באופן מלא, מיד אחרי סיום הסגר. אני חושבת שהאיזון, המתווה שהובלנו במהלך הסגר, היה מתווה נכון, אבל מרגע שהסגר מתחיל להיפתח, אז התעופה צריכה לחזור, לעבוד באופן מלא. אבל כמו שאמרתי, זאת הצעה שאני אביא בקבינט, הם כמובן מסכימים איתי, אבל אי אפשר לאשר את ההחלטה הזאת עד שלא נביא אותה לקבינט ונדון במהלך הקבינט. מבחינת התחבורה הציבורית, משום שזאת אחריות שלי וסמכות שלי, אנחנו הגדלנו את כמות התחבורה הציבורית, כמובן שתיתן מענה לאותם אנשים שחוזרים לעבוד, ואותם צרכני תחבורה ציבורית, כדי למנוע את הצפיפות בתחבורה הציבורית. כן, כשאנחנו באמת שומעים את חילופי הדברים או הקולות הצורמים בין כחול לבן לליכוד, אפשר לומר כבר מתחילת המשבר, ונראה שזה הולך לכיוון אחד, הולך לבחירות.
בחירות. תראי, לצערנו אנחנו לא רוצים להגיע לבחירות, אנחנו לא חושבים שזה נכון, בחירות עולות הרבה מאוד כסף למשלם המיסים, ואנחנו צריכים את הכסף הזה לכלכלה הישראלית. אבל מצד שני, אי אפשר גם להמשיך להתנהל כממשלה בתוך ממשלה, כאופוזיציה בתוך הממשלה. אי אפשר להתנהל בדרך הזאת שראינו איך אנחנו התנהלנו בסגר הראשון, איך ראש הממשלה ידע לקבל את ההחלטות, קיבל את ההסכמה של כל הממשלה, ופה כל הזמן ויכוחים על כל דבר, אם זה על הפגנות, ואם זה על תפילות, ואם זה על שמיים פתוחים, ואם זה כן. על כל דבר אנחנו מתווכחים. סוגיות שבאמת צריך היה להעביר אותם, כשהם מבינים שכולנו צריכים להיות, כולנו דרך אגב באותה סירה. אין לנו פה דרך אחרת. אנחנו כולנו צריכים להיות מתחת לאלונקה. כן, אני לא מבינה אותו עכשיו גם כנושא התקציב. שברור לכולם שהולכים, הרי ברור. אבל ברור לכולם שהולכים לבחירות, השאלה היא רק מתי. אני... השאלה היא האם מבחינתך כשרה בממשלה הזו, ההסכם הקואליציוני עם כחול לבן עדיין תקף. תראי, ברגע שאנחנו, כל עוד אנחנו לא הולכים לבחירות, ההסכם תקף. אין שום סיבה לא לעמוד בהסכם. אם הם יעמדו בהסכם, אנחנו גם נעמוד בהסכם. מה זה אומר? כרגע אנחנו צריכים להעביר את תקציב 20, ולהתחיל להכין את תקציב 21 עד מרץ. ככה נהוג וככה נכון לפעול גם מבחינת התקציב. אני מקווה שהם באמת יבואו ויגידו שהם מוכנים לכך, ולא ייקחו אותנו לכיוון של בחירות, את מדינת ישראל. אנחנו לא פוחדים בחירות, ואנחנו לא חושבים שזה כרגע העיתוי הנכון לבחירות. שרה רגב, היום מנכ"לית משרד האוצר, קרן טרנר, למעשה הודיעה שהיא מסיימת את תפקידה, מוקדם מהצפוי, בסיוע של משבר הקורונה. מקורביה אומרים שזה עקב אי הסכמות עם הדרג הפוליטי. מה דעתך? אז זה הדרג הפוליטי. בסוף יש דרג נבחר, ויש שר שאחראי על המדיניות. בסופו של דבר שר האוצר אחראי על המדיניות שהוא מוביל במשרד האוצר. והפקידות התרגלה שהיא קובעת את המדיניות. ואנחנו מבצעים אותה. לא, אנחנו במשילות. המשילות אומרת שיש שרים, השרים קובעים מדיניות, והפקידים מממשים אותה. נכון, פקידים יכולים להביע את עמדתם, אנחנו גם רוצים שיביעו את עמדתם. אני מכירה את השר ישראל כץ, אני רואה איך הוא מתייעץ, איך הוא מביא את כל הסגל הבכיר של משרד האוצר לדיוני ממשלה, לדיוני קבינט קורונה, בצורה מאוד עניינית, כל אחד מהם מציג את עמדתו, אבל בסופו של דבר יש שר אוצר, הוא מקבל את ההחלטות, והפקידים צריכים כן. לבצע ולממש אותם. אז אני באמת חייבת לשאול אותך ולדבר איתך על חילוקי הדעות הללו שציינת, בין כחול לבן לליכוד. אנחנו רואים את הציבור, בעצם רואה את הפוליטיזציה המאוד גדולה שקורית בקבלת ההחלטות, וגם את חוסר האמון שנוצר בין הציבור לנבחריו, עם הפרת הנחיות הסגר על ידי מיקי לוי ועל ידי השרה גילה גמליאל וראש השב"כ. איך אתם מתכוונים לגשר על הפער? כבר היום אנחנו רואים בעלי עסקים שמחליטים לפתוח עסקים למרות ההנחיות הממשלה. תראי, קודם כל אין ספק שאנחנו כולנו צריכים לשמור על ההנחיות של משרד הבריאות, בוודאי ההנחיות שאנחנו בממשלה מובילים אותם ומובילים את התקנות. ותכף נדבר על האמון של הציבור בהחלטות. אבל אני לא מקבלת את מה שאת אמרת, שיש כאן החלטות לכאורה שמושפעות בהיבטים פוליטיים. לא. ההחלטות הן החלטות מקצועיות, החלטות ענייניות, החלטות אחראיות, כן. אחראיות, החלטות שבעצם מובילות להורדת רמת התחלואה. עכשיו תראי, אמרנו בזמנו, אם יהיו 2,000, אמרו הגורמים המקצועיים, אם יהיו 2,000 מדבקים, נלך לסגר. לא הלכנו. אם יהיו 4,000, נלך לסגר, לא הלכנו. עכשיו ראש הממשלה, לפני החגים, ראה יחד עם כולנו את הנתונים, ואמר, די, עד כאן, האחריות היא עליי, הסמכות היא שלי, מרגע זה נכנסים לסגר, והנה מה טוב ומה נעים, גם זו, וכל גורמי המקצוע, כן. חשבו שזה נכון. עכשיו, מרגע שהורדת התחלואה תהיה, אז אנחנו בעצם נוכל לפתוח את המשק. אני חושבת שברגע שיש הנחיות, בוודאי רמטכ"ל, בוודאי ראש השב"כ, בוודאי שרה גילה גמליאל, וכל השרים בממשלה, צריכים לפעול על פי, וגם בנט שלא פעל על פי הנחיות, וגם מיקי לוי שלא פעל על פי הנחיות. טוב שהם התנצלו, טוב שהם אמרו שהם לא יחזרו על כך. אנחנו בוודאי אמורים לשמש דוגמה אישית, ולפעול על פי הנחיות משרד הבריאות. אז איזה נתונים מבחינתך צריכים להגיע כדי להתחיל לראות יציאה מהסגר? 2,000 נדבקים ביום? לא, אני לא רוצה לתת מספר, כי אני רוצה לראות בעצם את הסטטיסטיקה של א', כמות הנדבקים, בית כמות המדבקים ביום וכמות המיטות ואיך בית החולים ערוך לזה. אני יודעת שאנחנו כרגע צריכים לקבל את כל את היכולת של בתי החולים לקלוט את החולים, כן. ואז אנחנו נוכל בעצם, אל תשכחי שאנחנו לקראת החורף, ואז אנחנו נוכל לשלב בין כל הנתונים. כן. כרגע כמו שזה נראה, באמת יש איזושהי ירידה,
איך אנחנו נפתח? יש ירידה וגם תלונות מצד ערים ירוקות שאומרות למה אצלנו סגור בעיר אדומה, למה שלא יהיה סגור בעיר אדומה ואצלנו יהיה פתוח. אין ספק שברגע שאנחנו נפתח את הסגר ותהיה ירידה של רמת התחלואה, תהיה כאן בעצם, יהיו כאן סגרים דיפרנציאליים, על פי ערים ועל פי שכונות. כן. מהרגע שאנחנו מורידים את כמות התחלואה, אז באמת אנחנו נטפל עניינית באותם יישובים או באותם שכונות שהן שכונות אדומות. וכל השאר יוכלו כמובן לצאת, אם זה לעבודה, אם זה עסקים הקטנים, אם זה כמובן במגזר הציבורי. אני מבינה את זה, תראי, גם אליי פונים היום הרבה מאוד גורמים מתוקף היותי חברה בקבינט הקורונה. גם צריכים להתחיל להוביל את מתווה החתונות. פנו אליי הרבה מאוד זוגות צעירים, שאומרים, חברים, תנו לנו להתחתן. כן. במתווה של קפסולות. אנחנו רוצים להתחתן. אמרנו חצי שנה בסדר, אבל לא רוצים לדחות את זה עוד שנה קדימה. ולכן יש הרבה מאוד סוגיות שנדון בהן. כשאי אפשר כמובן שלא לדבר איתך, השרה רגב, על הסערה התורנית מסוף השבוע, חילופי הדברים בינך לבין אייל ברקוביץ' בתוכנית אופירה וברקו, כשמאשימים אותך באיומים, באיומים על ברקוביץ'. תשמעי, אני חייבת להגיד, תראי, אני מכירה את עיתונאית בכירה, עלה לי תונאי, אף אחד לא חשב לרגע שצריך לקחת 1.5 מיליון איש ולהשים אותם שהם חברים בארגון פשע. זה מציאות שבלתי תעלה על הדעת. אנחנו בסופו של יום צריכים להבין שיש לנו, אנחנו נציגי הציבור של הליכודניקים, צריכים לשמור על כבודם. אף אחד לא יקרא להם חברים בארגון פשע. נתתי לו הזדמנות ברעיון, תתנצל בפניהם. התכוונתי, לא התכוונת, אתה קראת להם, הם, אמרת הם למיקי, למיקי זוהר, אמרת הם, אתם ארגון פשע. מי זה אתם ארגון פשע? כן. אנחנו מייצגים את הליכודניקים. אנחנו מייצגים 1.5 מיליון אנשים טובים, צנועים, אוהבי הארץ. למה לקרוא להם חברים בארגון הפשע? ולכן אמרתי חד וחלק, ואני חוזרת על זה גם כאן. כל עוד הוא לא התנצל, אני, ברמה הציבורית, בכל מה שקשור לאמירות ערכיות וחינוכיות, יעשה את הכל שהוא לא יהיה פשע. המאמן, משום שהוא לא ראוי לכך, okay. ברור שמבחינת סמכות ואחריות זה לא הסמכותי ולא אחריותי, כי אין לי שום ניגודי עניין עם העניין הזה. שגם באיזשהו מקום אולי עושים אבל... איפה ואיפה כשמבקרים שרים וחברי כנסת מהימין על סגנון ההשתלחות שלהם, כשזה, לא, לא, כשהדברים פה... קורים בשמאל זה אולי ליטל, פחות, אני, קיבלתי... פחות מעבירים ביקורת. הרי בואי, קודם כל, תראה את כל הצביעות של השמאל שפתאום מחבקים את ברקו. אותו אדם, תעשו גוגל עליו, תראו איך הוא תנהג לנשים, תראו איך הוא מדבר, תראו את הבוטות שלו. דבר שני, אני קיבלתי החלטה לשנות שם את כללי המשחק. לא יכול להיות שהם באים, אנחנו שקי האגרוף שלהם, הכל רק אנטי ביבי, אנטי ליכוד, אנטי... למה זה קורה? כל פעם יש לו משיח חדש, פעם זה בני גנץ, פעם זה אהוד ברק שאמר לו לפני 3 שבועות בראיון, אם אתה תלך, אם אתה תחליט להיבחר, אני להקים מפלגה, אני אלך איתך. כל יום יש לו משיח חדש, זה לא עובד בדרך הזאת. בסופו של יום, אנחנו מצפים מתוכניות להיות מאוזנות, לדבר בצורה עניינית, ולא בוטה. ולא בוטה, ואם הוא מדבר בצורה בוטה, ואם הם מרימים את הכל, גם אנחנו יודעים להרים את הכל. אנחנו נשמור על כבודם של אותם מצביעים שאנחנו מייצגים אותם. כן, אז אם באמת דיברת, הזכרת את מצביעי הליכוד, אתם מאוימים מהעלייה של בנט בסקרים? ממש לא. בנט, אני חוזרת ואומרת, בנט חזק בסקרים וחזק בטוויטר, חלש מאוד בעשייה וחלש בקלפי. בסופו של יום צריך גם להבין שהמציאות של הימין, של הגוש הלאומי ציוני, הוא במציאות הזאת, בגלל שבסופו של יום בנט נטש את הגוש הציוני. הוא מהבית היהודי, עבר לימינה, אחר כך הבית הימין החדש, ולך יתידים לא מרכזה. בסופו של יום אנחנו צריכים להבין שיש כאן מפלגה אחת, מפלגה שורשית, מפלגה עם אג'נדה, מפלגה עם דרך, מפלגה ששומרת על יציבות בסקרים של בין 28 ל-30 מנדטים, והיא הליכוד, עם ראש ממשלה נתניהו שמוביל אותנו מול כל האתגרים הקיימים. ונכון, זה לא פשוט, זה לא קל. אבל מה לעשות? משבר הקורונה לא עובד אצלנו. ורק את ואני שומעת, כן, אתה עלל, אל תשמע, זה גם לא קונספירציה של ביבי. כן, מה לעשות? הוא לא יזם את נגיף הקורונה. כן. כל העולם נמצא באותה מציאות של משבר קורונה, ואנחנו עושים את כל מה שניתן כדי להוריד את רמת התחלואה ולהחזיר את המשק בעזרת השם לעבודה תפקודית מלאה. כן, ונקווה באמת שהימים הללו יגיעו. שרת התחבורה מירי רגב, תודה רבה לך. תודה רבה גם לכם ובשורות טובות. כן, אז בעוד פחות משנה צפוי נשיא המדינה ראובן ריבלין לסיים את כהונתו. סקר של ערוץ 20 ומכון מאגר מוחות בראשות פרופסור יצחק כץ בדק מי הציבור חושב שהכי מתאים או מתאימה להחליף אותו בתפקיד. הנה התוצאות.
מי המועמד המתאים או המתאימה ביותר לכהן כנשיא או הנשיאה של מדינת ישראל. חבר הכנסת לשעבר יהודה גליק במקום האחרון מבין המועמדים עם 3%, השר לשעבר פרופסור שמעון שטרית עם 5% מקולות הנשאלים, שר הבריאות יולי אדלשטיין זכה ב9%, שר הכלכלה אמיר פרץ במקום השלישי עם 10%, ראש הממשלה בנימין נתניהו במקום השני עם 23% מהקולות, במקום הראשון בפער ניכר 50% מהנשאלים ענו כי המתאימה ביותר לתפקיד נשיאת המדינה היא כלת פרס ישראל מרים פרץ, אמם של חללי צה"ל סגן אוריאל פרץ זיכרונו לברכה שנהרג במערב בדרום לבנון, ורב סרן אלירז פרץ זיכרונו לברכה שנהרג בהתקלות עם מחבלים ברצועת עזה. כן, הלל, אנחנו חוזרים אליך. אפשר לראות שרוב הציבור מחפש איזושהי דמות ממלכתית, מאחדת בימים כאלה. חד וחלק, לא צריך להיות פה פרפוליטי, פשוט באמת צריך להבין את רחשי הציבור במדינת ישראל, שרוצים דמות ממלכתית, דמות מאחדת, דמות שהם יכולים לראות בה כמשהו מחבר ולא מפלג. אנשים לא רוצים לראות בתפקיד הזה, שהוא באמת אמור להיות כמה שפחות פוליטי מפלגתי, איזשהו עוד בן אדם שלא כל כך מסכים איתו מבחינת הדרך. הקדנציה של רובי ריבלין ידעה עליות ומורדות, בן אדם שהגיע ממפלגת הליכוד ולא אחת ספג ביקורת. מרים פרץ זוכה כאן ל-50% בצורה מובהקת, זה פי 2 מה שמקבל ראש ממשלת ישראל, שאנחנו ידועים שהוא דמות יחסית אהודה בקרב חוג הימין, ובאמת זאת אמירה חד משמעית. אנחנו היום מנסים ככה טיפה להבין ממקורביה של מרים פרץ, כלת פרס ישראל, ואומרים לנו, אנחנו כרגע עדיין ממתינים. מרים לא החליטה אם באופן סופי היא באמת מעוניינת בתפקיד נשיאת המדינה. ייתכן מאוד שמערכת פוליטית, בחירות נוספת, תטרוף את כל הקלפים, שכן כבר יש דילים פוליטיים שנרקמים מאחורי הקלעים. כן. ככל הנראה, לאחר מכן היא באמת תחליט האם היא הולכת על כך או לא. מעניין, מעניין מאוד. הלל, תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחר כך הצצה למחלקת הקורונה של איכילוב. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו כחצי שנה בלבד לתוך כהונתה. מנכ"לית משרד האוצר, קרן טרנר, פורשת מתפקידה. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, אתה עם הפרטים מאחורי הקלעים. כן, אז היום שר האוצר יוצא בהודעה משותפת לו ולמנכ"לית על פרישה מרצון. כולם מדברים על יחסים ראויים שיש בין השר למנכ"לית. אבל האמת היא, ואני מקבל על זה היום אישור מגורם בכיר במשרד האוצר, הפרישה של קרן טרנר היא עקב כך שהיא לא הצליחה להעביר את כספי הקורונה לעסקים, לעצמאים ולאן שצריך. אנחנו יודעים ש-80 מיליארד שקלים הוקצבו למלחמה בקורונה. אנחנו גם יודעים שפחות ממחצית מזה הועברו לעסקים, לעצמאים ולאזרחים. פחות ממחצית. כולם מתלוננים על זה, והיום זה קורה. המנכ"לית הייתה צריכה להפעיל את הדבר הזה. היא לא הצליחה להתגבר על הצוות במשרד האוצר. כן. וצריך להגיד פה שבמשרד התחבורה היו יחסים מצוינים בין השר למנכ"לית, אבל שם היה צוות שעבד עבור השר. פה המנכ"לית נקלעה למאבק בין שר שרוצה ליישם משילות ומדיניות ימין לבין משרד שה-DNA שלו זה לעשות מה שהוא רוצה. היא לא הצליחה בסופו של דבר להפעיל את מרותה על המשרד ולגרום לכך שהכספים יעברו. זה הרקע האמיתי לפרישה, וכך אני גם מקבל ממשרד האוצר. כן, כשעניין נוסף איתך, ארז, הסגר שצפוי להסתיים בצורה הדרגתית, כנראה החל מהשבוע הבא, אבל פתיחת העסקים הקטנים נראית עדיין רחוקה, והבוקר חלק מבעלי העסקים הקטנים החליטו להפסיק, להמתין, ופתחו את הדלתות. כן, יש מרד של עסקים קטנים פה ושם, אבל צריך להגיד, המצב הרבה יותר חמור מזה, כי התאגדות רשתות המסחר, האופנה וההסעדה, שזה גוף שכולל למעלה מ-400 רשתות וכ-18 אלף חנויות בארץ,
מודיע שביום ראשון הם מתכוונים לפתוח את החנויות כבר בצורה מאורגנת. כל החנויות שנמצאות בערים ירוקות במרכזים פתוחים, הם אומרים, ייפתחו. גם מרכזי ביג, רשת הקניונים הפתוחים ביג, מודיעה שהיא לא תמנע מחנויות לפתוח, מבעלי חנויות לפתוח את החנויות שלהם החל מיום ראשון הקרוב. כמובן, כל עוד זה נמצא בערים ירוקות, עם הקפדה על התו הסגול ובמרכזים פתוחים. מדובר פה באיום משמעותי. השאלה, האם מדובר בלחץ על הממשלה לקראת ישיבת הקורונה כדי שהיא תאשר את הדבר הזה, או באיום משמעותי? הם אומרים כמובן שההחלטה של משרד הבריאות בעצם לפתוח את המקומות האלה רק בעוד חודש וחצי זה הזיה. בנושא הזה הם צודקים. כן, כרגע הבלגן חוגג. ארז צדוק, תודה רבה לך על הדברים. תודה. תודה רבה. לראשונה בתולדותיו פותח היום צהל מחלקת קורונה בתוך בית החולים רמב״ם שבחיפה. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. אתה עם הפרטים? כן, לראשונה באמת בתולדות מדינת ישראל זה קורה שכאשר צהל, הגוף הצבאי הגדול הזה, נכנס לתוך מתחם אזרחי, הוא בונה את עצמו שם. למעשה מדובר בלמעלה מ-100 אנשי צוות, ברופאים, חלקם רופאים בכירים מאוד, 15 רופאים בכירים, אחד מהם משמש, והוא גם הראש של כל הקבוצה הזאת, משמש כרופא פיקוד הצפון. בימיו הרגילים הוא סגן מנהל בית החולים סורוקה, יחד עם עוד 14 רופאים בכירים נוספים. לקחו גם מיחידות הצבא השונות, כולל היחידות המיוחדות, כמו הרופא של סיירת מטכ"ל, כמו הרופאים של שלדג ויחידות נוספות, עוד כ-30 כאלו. צוותו אותם עם פרמדיקים, עם חובשים, עם חיילים שהיו אמורים להשתחרר, ביקשו מהם להישאר בצבא והם נענו לכך ברצון. אז הם התחילו את פעילותם הבוקר הזה לאחר כ4 שבועות שהם התאמנו, בדקו אותם, תרגלו אותם ביחד עם בית החולים רמב״ם. אבל כאשר אני שואל הבוקר הזה את קצין רפואה ראשי, תת-אלוף אלון גלסברג, האם זה לא בא על חשבון משהו אחר? אז מסתבר שהוא אומר, יש איזה מחיר למערכת הזו. לוקחים מכיס אחד ונותנים את זה לכיס השני. כן. בסופו של דבר, היחידות, גם המיוחדות וגם היחידות האחרות, יישארנה בלי הקצינים המובחרים שלהם. נכון שלא תהיה פגיעה בנוכחות הצבאית, אבל זה בהחלט יפגע. איך באמת קובי מגייסים רופאים למחלקה החדשה הזו? אז הם הלכו באמת ליחידות וביקשו מהם ושאלו אותם, אז כולם רצו בהתנדבות ורצו את הדברים הללו, רצו ורצו, שתי הפעולות הללו, נכונה השאלה שלך, וזה בהחלט, אבל מחיר שאני מדבר היום עם קצינים בתוך היחידות עצמם, כאשר אתה מדבר עם קצינים בתוך סיירת מטכ"ל, גם בעבר וגם בהווה, וגם עם קצינים נוספים, אתה מבין שישנה כאן איזושהי מציאות של יד אחת לוקחת מפה ויד אחת נוטלת מפה. בסופו של דבר זה כן יבוא על חשבון הציבור, כמו בכל דבר אחר. אני מקווה מאוד שזה לא יפגע במערכת הצבאית, כיוון שבסוף הדבר המוכנות הצבאית תהיה, אבל כאשר חייל או לוחם בסיירת מטכ"ל ירגיש איזשהו צורך לפנות לרופא ויצטרך טיפול בכיר, יכול להיות שהטיפול הזה יהיה לו פחות טוב. והדבר שקשור בכך זה העובדה שבתוך חיילי צה"ל, עם כל הירידה במערכת הכללית של מספר החולים, דווקא שם המחיר עולה, דווקא שם כמות המדבקים עולה. כן. התחיל ב-800, 900, 1000, 1300, הבוקר הזה זה הגיע ללמעלה מ-1450 חיילים חולים, זה בהחלט מספרים שצריכים להדאיג את ראשי המערכת הצבאית. אין ספק. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה לך. תודה. תודה, ליטל. בסיוע של הגל השני של משבר הקורונה, צוות ערוץ 20 הגיע לבית החולים איכילוב בתל אביב ונכנס לתוך אחת המחלקות הכי עסוקות ומדוברות במדינה, מחלקת הקורונה. את הקולות של המטופלים שחלו בנגיף הקטלני וגם של הצוות הרפואי שנאבק מדי יום, מביא הלל ביטון רוזן בכתבה הבאה. אין לי ספק שהציבור הרחב לא מבין את גודל השעה, את האתגר שעומד בפני מערכת הבריאות, את העומס ואת האינטנסיביות שבה אנחנו צריכים לעבוד עכשיו. בשיאו של הגל השני וסגר הקורונה, הגענו לבית החולים איכילוב. עזרנו אומץ והחלטנו לראות מקרוב איך מטפלים כאן בחולי הקורונה.
איך ההרגשה? תשמע, עדיין לא התחלנו, ובאמת ההרגשה היא לא פשוטה. ליבי עם הצוותים הרפואיים שצריכים לעבור את זה מדי יום, 8 שעות בתוך החליפה הזאת. אני לא מסוגל לדמיין את זה. חוויה מטלטלת, לוחמים, פשוט לוחמים. נכנסים פנימה. במחלקה הזאת מטפלים סביב השעון בחולי קורונה, מנסים להציל חיים של מי שנדבקו בנגיף. על איזה סדר גודל של מטופלים אנחנו מדברים בשבעה חודשים האחרונים? אני יכול להגיד לך שבשבועיים האחרונים או בשבוע האחרון אנחנו מטפלים בכ-100 חולי קורונה מאומתים, 2/3 מהם במצב קשה או קריטי. זאת כמות עצומה וזה מאמץ אדיר של בית החולים, אדיר. יש פה קבוצה ענקית, חדורת מוטיבציה להצליח במשימה הזאת. מחוץ לבית החולים אנחנו עובדים מול מספר גורמים. אנחנו קולטים אל תוך חדרי המיון שלנו עשרות, אצלנו בבית החולים, עשרות חולים ביום, וברמה הארצית מאות חולים ביום, שנשלחים על ידי קופת החולים וכעבור זמן קצר נשלחים הביתה. הפניות שהן מיותרות לחלוטין. הכל מתנהל כאן בקפדנות ובזהירות. תחושה של מבצע צבאי. כך גם השיח בין אנשי הצוות הרפואי. אנחנו ממזמן במלחמה, ממזמן הסלנג הצבאי שולט פה. אנחנו מדברים על מוטיבציה עם סכין בין השיניים. בהחלט תחושה שאנחנו בתוך השוחות, בתוך קרב, בתוך סנריו צבאי, עם סלנג צבאי, עם מאמץ, מאמץ של ארגון גדול, של פולים גדול, של כל מערכת הבריאות, מאמץ שהוא ברמה של אירוע צבאי, בהחלט. זאת המלחמה שלנו עכשיו. מי הם תומכי הלחימה ומי הם מעכבי הלחימה, אם אפשר לקרוא לזה ככה? אז תומכי הלחימה הם באמת הצוותים שנמצאים פה בתוך בית החולים, זה עבודה משותפת רב-מקצועית של אנשי מקצוע ממקומות שונים, רופאים ואחיות ועובדות סוציאליות, אנשי לוגיסטיקה, כוחות עזר, סניטרים, רוקחים, אנשי מעבדות. לא משנה כמה המיגון עוטף אותך, המחשבה על הידבקות משתלטת, ובמיוחד שאתה עלול להדביק נוספים, כמו יוחאי הצלם שלנו, אב ל3 שהתנדב למשימה. אז הגענו בעצם פה למרכז הניטור, נכון? זה המרכז שלנו, זה עמדת החיות, כמו שיש בכל מחלקה הרגילה. מה שונה פה בעצם, קודם כל, כל מה שנכנס מפה לא יוצא מפה. יש עגלת חירום לכל ציוד נשימה דחוף שצריך, שיהיה בשלוף. זאת אומרת, אם יש הידרדרות במצב, החולה עדיין נשאר במחלקה. תלוי במצב, אם זה חולה שיש פוטנציאל להביא אותו לטיפול נמרץ, הוא יעבור לטיפול נמרץ, אבל הטיפול הראשוני יקרה פה. בגלל זה יש לנו שתי עגלות שהן פה חשופות להכל, עם ערכות לטיפול דחוף, לתת מענה לכמה מטופלים במקביל אפילו. האתגר הטיפולי גדול. האתגר הפיזי לשעות בתוך החליפה בלתי נסבל. פחות מחצי שעה בתוכה, והתחושה היא של סאונה רטובה. בנוסף לאתגר הפיזי, ישנו אתגר מנטלי ונפשי. היו פה אנשים שהם הגיעו צלולים לגמרי, מנהלים איתך שיח, נקשרים, זה גם חדר שתמיד נמצא בואך בחדר הזה, אז בלתי נמנע שיבצר קשר. בן אדם שאתה לא מדבר איתו, כי הוא נמצא לידך, בן אדם צלול, אז מדברים, נקשרים. ולצערי, בתקופה האחרונה שהעומס עולה והקושי של החולים גם עולה, היו שתי חולים שלצערי לא הצלחנו להציל אותם. אתה נקשר לבן אדם שאתה מקווה שתוציא אותו מזה, כי בסוף שלו אתה זה שנלחם בשבילו, ואתה לא הצלחת. היה אתמול מטופל צעיר, צלול, הוא מודע למצב שלו, וכשאתה מעלה אותו בליווי לטיפול נמרץ, ואתה רץ איתו, כי הוא ממש מדרדר תוך שניות, ואתה רואה את הפחד הזה בעיניים, שבן אדם צלול מודע לזה שהוא עם רגל אחד מעבר מה שנקרא, אז כן, אתה כאילו רוצה רגע ואומר, לא קל, זה לא קל. בתקופה הזאת, בגלל המסכות, למדנו לקרוא עיניים, נהיינו מומחים. ואתה רואה את המבט הזה בעיניים, וזה תופס לך את הבפנים, זאת אומרת, זה לא נורמלי, זה לא מצב שאמור לקרות. ואם כל זה לא מספיק, מתווסף כאן עוד קושי מקומם. הצוות הרפואי נחשף לאלימות מצד משפחות המטופלים. היו רגעים של ירידה במוטיבציה ותחושה של תסכול גדול, ברגעים שבהם הופנתה כלפי אלימות, מצד מטופלים ומשפחות.
שלא היססו לרגע אחד לאיים עליי, לאיים עליי בצורה ברורה וחד משמעית. מצאתי את עצמי לפני 4-5 ימים מוקף בשני שוטרי יסם וכל צוות הביטחון של בית החולים כדי להתמודד עם משפחה אלימה שלא הסכימה להחלטות רפואיות שלנו. אני עמדתי בתוך המחלקה כי הם באו, חמולה הגיעה מדרום העיר, מבת ים, ואני עמדתי מוקף באנשי אבטחה. למישהו כמוני שמשקיע פה ונותן את הנשמה שלו במשך חודשים ברציפות, זאת סיטואציה שהיא לא מתקבלת על הדעת. זה משהו שהוא לא נתפס. אחד הסיפורים המרגשים במחלקה הוא חולה קורונה שהידרדר למצב קשה מאוד, וכעת כבר נושם בכוחות עצמו. לפני בדיוק 20 יום הגעתי לפה עם קוצר נשימה. לא יכולתי לשם בכלל. חיבו אותי למכשיר שנקרא וקוטרמה או משהו כזה. מזל הגדול שלי הוא שהגעתי לכאן די בזמן, למרות שהגעתי כבר הייתי כמעט גמור, ולראיה 20 יום אני פה עם חמצן. לא יכול לשכב, לא יכול לישון, כל הזמן אני יושב, מאוד קשה. אחד הדברים הקשים שעברת אני מאמין בחיים. חד משמעי, חד משמעי. הייתי איתו כ-15 יום, ומאז חזרתי לעצמי. קיבלתי טיפול יוצא מן הכלל. צוות שכל רגע לא עזב אותי לשנייה. והנה, אני כבר עם מסכת משקפיים, ומדברים איתי ללכת הביתה. בעזרת השם, כן. אנשים לא מבינים כמה זה קשה, כולם חושבים שקורונה זה בא, הוא קצת משתעל, ויאללה להתראות. המבטים בין של החולים אומרים הכל. ייאוש, פחד, הם מקווים לחזור ולנשום, ללא קושי, באופן עצמאי, לספוג אוויר נקי של חופש מחוץ לבית החולים. זהו, סיימנו את הביקור שלנו במחלקת הקורונה, אני חייב לציין, חוויה מטלטלת, יוצאת דופן, והצוותים עושים את זה מדי יום, 12 שעות, לעתים ברצף, צריכים לעשות החייאות על מטופלים, צריכים לקלח, להכיל ולעשות עוד פרוצדורות שעדיף שלא נרחיב עליהם. תשמרו על עצמכם, אף אחד לא רוצה להגיע לפה, תהיו בטוחים. כפי שאמר דוקטור חושן, מי שנמצא בחזית המלחמה ומטפל בחולים בתוך המחלקות קורונה, יודע את האמת. הנגיף מסוכן ולעיתים קטלני, חייבים להישמר מפניו. זאת ממש לא שפעת. זה איזשהו נגיף שפוגע לך בריאות. יום אחד אתה מתעורר, אתה לא יכול לנשום. אנשים פשוט מתים מזה, נקודה. וכמה חשוב להביא את התמונות הלא פשוטות האלו. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה עם האימותים בהפגנות השמאל, וגם השר רפי פרץ יגיע לאולפן, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו שוב אימותים בין מפגינים לשוטרים בהפגנות השמאל בתל אביב. מוטי קסטל כתבנו, אתה מביא לנו היום תיעוד של השחתה של דגל המדינה, אחרי שכבר ראינו מקרים דומים של טיפוס על סמל המנורה לצורך העניין מחוץ למשכן הכנסת על ידי מפגינים. נכון, אתמול באחד ממוקדי ההפגנות הללו צילם תושב נתניה שעבר בכפר נטר את התמונות שאנחנו מיד נוכל לראות. מפגיני שמאל משחיתים דגל ישראל, הם חוררו אותו במרכזו. בשיחה איתו אני ניסיתי לברר האם הוא משוכנע לחלוטין שהם עשו את זה בכוונת מכוון. הוא אומר לי אין ספק, גם התגובות שהוא קיבל מהם כשהוא התעמת איתם, הוא פנה אליהם, אמר להם למה אתם משחיתים את הדגל. גם כשאני מדבר איתו הוא נשמע סוער מאוד, הוא אומר כן. אני לחמתי במלחמות ישראל, נפצענו על הדגל הזה. הוא פנה למפגינים, הוא אומר להם חברים מה אתם עושים, הוא אומר לי שהתגובות היו מזלזלות מאוד, אין פה כוונות טעם. והתמונות האלה באמת קשות, ואנחנו מביאים אותן לצערנו שוב ושוב, הפגנות השמאל. וצריך לומר, גם כשיש ביקורת על הממשלה, לא צריך להגיע למחוזות הללו של השחתת סמלי המדינה. נכון, ואגב, היום ברשתות החברתיות, אזרחים, כל מיני מיזמים של אזרחים, להגיע לאותם אנשים שמצולמים בסרטון, ולנסות להגיש נגדם תלונה במשטרה. מוטי קסטל, תודה רבה לך. תודה.
המתקפה של הסעודים על הרשות הפלסטינית נמשכת אחרי הנסיך הסעודי שלעג להנהגה. כעת גם אחד מבחירי העיתונאים במדינה יוצא למתקפה חריפה נגד הפלסטינים. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, ערב טוב, אתה עם הפרטים. ערב טוב. אז לא רק ביקורת כלפי הנהגה הפלסטינית, אלא מסע של דלגיטימציה, והפעם כפי שאמרת מפי אחד מהבכירים שבעיתונאי סעודיה, ג'מיל דיאבי, עורך האתר עוקז, אתר די מרכזי בתקשורת הסעודית. צריך לשאול למה. אז אפשר לחלק את הדברים לפחות ולהבין שהביקורת הפלסטינית על ההסכמים, הסכמי השלום האחרונים, הפגיעה בסמלי שלטון במפרץ, ובעיקר נטייתם של הפלסטינים לציר הקטרי-טורקי מפה והאיראני מפה, מעוררים כעס רב מאוד בממלכה הסעודית. בואו נשמע מעט מהדברים שאומר ג'מיל דיאבי, שימו לב, מעניין מאוד. ان السعوديين قلبهم مع الشعب الفلسطيني ويعرف انه قضيه عادله لكنه اذا كان المحامون اللي انت وضعتهم فشله وفاشلين هذول ناس لا يريدون ليس همهم السلام ولا همهم حتى الرفاه ولا الامن للمجتمع الفلسطيني ولا حتى الوصول الى توقيع اتفاق كل همهم التكسب وكل ما وصلت الامور للاستبة الأخيرة أخربوها لأنهم يريدون تستمر ويتاجرون بهذه القضية. כן, כמו בנדר בן סולטן, גם דיאבי חוזר ומדבר על הנהגה בוגדנית, על כך שהפלסטיני באשר הוא נמצא, הוא שורף את האדמה שעליה הוא חי. אז איך באמת מגיבים לביקורת הזו, הקשה הזאת? ברשות הפלסטינית, אל מול הסעודים שתיקה, אנחנו גם יכולים לדווח שאבו מאזן הורה לכל הסגל ולהנהגת הפתח שלא להתבטא בעניין הסעודי, מול בחריין בסדר, מול האמירויות, אבל סעודיה היא מדינה רבת משמעות, והפלסטינים סוף סוף מתחילים להבין שהכוח או הזמן לא פועל לטובתם, וכדאי לעצור פה ולא להתנגש מול הסעודים באופן גלוי לחלוטין. כן, ועניין נוסף איתך ברוך, ביקור מפתיע אתמול ברמאללה, נשיא הקונגרס היהודי העולמי רון לאודר נפגש עם אבו מאזן. נכון, אתמול בצהריים נוחת מסוק ירדני וממנו יוצא רון לאודר ונועד עם אבו מאזן במשך 3 שעות. וכעת עולה השאלה על מה דיברו, אבל בעיקר את מי הוא מייצג, רון לאודר. שוחחנו הבוקר עם השגרירות האמריקאית בישראל, שלא ידעה דבר על הביקור. שוחחנו עם המפלגה הרפובליקנית, שגם היא לא ידעה דבר על הביקור. אבל ממקורות פלסטינים אנחנו למדים, שכאשר לאודר ביקר את נשיא מצרים לפני שבועיים פלוס, כבר הוא נסע איתו בקשה מהאמריקאים, כפי הנראה מהממשל, להיפגש עם אבו מאזן, משום שהרשות מחרימה את האמריקאים, נמצאה פשרה, מאמץ מצרי, והנה רון לאודר מדבר עם אבו מאזן. אנחנו מבינים שכל המטרה היא לחדש את התאום הביטחוני, ולשכנע את הפלסטינים לקבל את כספי המע"מ שהם מסרבים לקבל מישראל, משום שהמצב בתוך הזירה הפלסטינית הולך ומדרדר. כן, מעניין מאוד. ברוך ידיד, תודה רבה לך. בבקשה. תודה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחריה התארח כאן השר לענייני ירושלים ומורשת, הרב רפי פרץ. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. כן, אנחנו חזרנו, מצטרף אלינו והשר ירושלים ומורשת, הרב רפי, שלום, ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב לסופרים. כן, אז אפשר לומר שקולות הבחירות מלווים אותנו כבר מתחילת מפרוץ משבר הקורונה הזה, ואולי השאלה הכי מעניינת שאפשר לשאול אותך בתקופה הזו, אם החלטת כבר עם איזה מפלגה תרוץ בבחירות הבאות? אז קודם כל אני רוצה לומר שאני סומך על ראש הממשלה, מר נתניהו, ועל ידידי ראש הממשלה החילופי, מר בני גנץ, שינהלו את המשברים האלה בצורה אחראית ולא ילכו לבחירות. הערכה שלי היא שאנחנו לא נלך לבחירות אחרי הכל. ראש הממשלה יעמוד בהתחייבויות שלו, ורוטציה וכולי, נעמוד בזה. למרות שנקבע תקציב רק לדצמבר? אז התקציב, אני הייתי רוצה מאוד לראות את התקציב יוצא לפועל. אני, פה יש, מעבר לגדר כאן יש מלון שהערות שלו חשוכים, ואני כל ערב נוסע ורואה וכואב לי הלב, ואני רוצה שהערות ידלקו, שזה אני צריך כסף, אני רוצה לעזור להם. יהיה תקציב, המלונות בירושלים יפעלו. נוכל להמשיך להזרים ולעזור להם, עשינו את זה כבר.
ובכל זאת מעניין לשאול אותך אם יש גישושים בינך לבין בנט על איזשהו מתווה חזרה, חבירה לקראת הבחירות הבאות. תראי, בנט עשה צעד מאוד, מאוד אמיץ ומאוד ישר ואמר, אני הולך להיות מפלגה ישראלית שעניינה ימנית, עם ההיבט הימני שלו. אני רוצה לדאוג לבית היהודי. נשארנו המפלגה היחידה של הציונות הדתית שאומרת, בואו נבנה את הבית. אני עובד על שני דברים עכשיו בכל הכוח. א', זה להתמודד עם משבר הקורונה בירושלים, כן. ואני מוכן להרחיב ולספר לך, הייתי היום כן. בבתי חולים. אבל באמת דיברת על הבית היהודי, שבאיזשהו מקום נטשת את הבית היהודי בשביל להיכנס לממשלה, נתת כתף קרה לבן גביר, וגם נפרדת מבנט, אז השאלה מה האופציות שנותרו בפניך לבחירות הבאות? מבחינתי כל האופציות פתוחות. אני מכבד מאוד את בנט, אני נמצא בממשלת אחדות עם מר נתניהו, ואני סומך מאוד על מה שמר נתניהו עושה. אני אומר עוד פעם, אני עובד עכשיו על זה שהבית היהודי, ביתה של הציונות הדתית, ייבנה, ומתוך זה אנחנו ניגש אל האפשרויות השונות על המגרש. כשבאמת בזמנו פרשת מהבית היהודי כי אמרת שאתה רוצה... לא פרשתי מהבית, פרשתי מימינה. פרשת מימינה כי אמרת שאתה רוצה להיכנס לממשלה כדי להשפיע. אני מאוד... אתה מרגיש שהנוכחות שלך היום... אני מאוד שמח בהחלטה הזאת. משפיעה בהחלטות מה שקורה במשבר הקורונה? אני מאוד שמח בהחלטה הזאת. אני חושב שהקול שלי הוא קול מאוד מאזן ומאוד שומר על קו שמאוד מתאים לממשלה הזאת. אני גם מכיר, אני גם בידידות גדולה עם כחול לבן, ודאי עם הליכוד אני בידידות גדולה, והקולה של ירושלים שמחברת, נדמה לי נשמע גם בממשלה. וזאת בעצם התכונה של ירושלים, העיר שחוברה לה יחדיו. כן, העיר שחוברה לה יחדיו, למרות שהממשלה לא כל כך מתחברת לה יחדיו עם כל המשברים בתוך הקואליציה, אז השאלה באמת היא איך גורמים לדבר הזה לעבוד כשיש משבר אמון מאוד מאוד גדול בין הציבור לממשלה, שלא מצליחה להגיע להחלטות או להסכמות. אני חושב שאנחנו מספיק מבוגרים בכדי לשים כל מיני עניינים כאלה בצד, צריך לדעת. עם ישראל לא יסלח לנו אם נלך לעוד בחירות. אנחנו צריכים היום להתמודד עם משבר הקורונה. אני חושב שאנחנו מתמודדים יותר טוב. אירופה עכשיו נכנסת לסגר כשאנחנו לאט לאט יוצאים ממנו. כי שמרנו על הכללים, כי הקפידו על הכללים, כי בסך הכל עם ישראל חזר לקשב להנחיות. אז אתה באמת מסייר בבתי חולים, בשערי צדק, בסורוקה. מה המסקנות שאתה מגיע מהסיורים שלך במחלקות הקורונה? קודם כל, הסיורים האלה, אני יצאתי מהם נפעם מאחיות, מרופאים, מכוח עזר, מדהימים שעושים, מתנדבים, דרך אגב הרבה מהם חרדים, כן. שעושים את העבודה בצורה מסורה, יוצאת מלכלל, לבשתי את החליפה של הקורונה, לקח לי 3/4 שעה ללבוש אותה. וכל התהליכים, כן. נכנסתי עם מנהל בית החולים בשערי צדק, היום בבוא לפני כמה שעות. נכנסתי איתו לבית החולים, הסתובבתי, הלכתי שם אחות-אחות, רופא-רופא, ואמרתי להם יישר כוח, וראיתי את העבודה, ראיתי את המסירות, ראיתי את הקושי. השאלה באמת אם הם יצליחו לעמוד באומס לקראת החורף, לקראת אם המספרים ימשיכו להיות כמו שהם היום. אני מחר אמליץ מאוד בישיבת הממשלה לסייע שערי צדק, סגרו את חדר האוכל והולכים לפתוח בו, והם עובדים על זה. לפתוח שם מחלקת קורונה. הדסה הר הצופים, 4 מחלקות סגרו ופתחו קורונה. אנחנו צריכים לדעת שבתי החולים עושים עבודה מאומצת ותפקידנו כממשלה לעזור לה. וכיוון שאני אחראי על הפריפריה הירושלמית, אני רוצה לדאוג של 1,300,000 בירושלים בפריפריה, יהיו בתי חולים שהם יוכלו להגיד, יש לי כתובת. כן, כשאתה מרגיש שהציבור ממושמע, כי רק היום אנחנו שומעים על בעלי עסקים קטנים שמחליטים לפתוח, כי הם מרגישים שיש חוסר בהירות בהנחיות הממשלה. הממשלה פועלת בזהירות, הממשלה פועלת באחריות. חשבו שהסגר הזה הוא מוגזם, הסגר הזה הוא מצוין, זה קיר ברזל שאסור לנו לפרוץ אותו. אנחנו נפרוץ אותו, אנחנו ניכנס למצבים שכבר היינו בהם. היינו שם, ירדנו מ-8,000 ל-2,000, אנחנו נרד ל-1,000 ונרד ל-300. אני אומר לך, אם אנחנו נמשיך לשמור, נעשה את זה, וזה יהיה בשליטה. בשנה הקרובה אי אפשר יהיה להתהלך בארץ הזאת של ללא צל הקורונה. כן. זה ילווה אותנו, וצריך לדעת איך מתמודדים עם זה. ובאמת, התוכנית צריכה להיות איטית,
אבל לצאת מהעניין. אני חושב שהעסקים הקטנים צריכים להיות הראשונים שיחזרו חזרה לפעילות. הגנים, החינוך המיוחד, בתי הספר עד כיתה ג' צריכים מהר מאוד להחזיר אותם, השבוע, השבוע הבא, אבל צריך להחזיר אותם, וצריך לתת מענה שיראו שאנחנו יוצאים. מקומות אדומים, שיהיו סגורים וערים ירוקות, וערים ירוקות שיהיו פתוחות. אני הייתי בירוחם שבוע שעבר, הייתי בדימונה שבוע שעבר, וראיתי, פשוט מרהיב, ראיתי איך ראשי העיר שולטים והפכו את העיר, בירוחם הפכו את העיר מעיר אדומה לעיר ירוקה. כן, ראינו את זה קורה גם ברשויות של המגזר הערבי שהפנימו והשליטו את החוקים. נכון, אני רוצה לומר לטל, שאנחנו צריכים לתת המון סמכות לראשי הערים. שם נמצא המפתח להצלחה הזאת. ניתן להם את זה, ניתן להם, הם יודעים לעשות את זה. אני דיברתי עם ראש העיר, הוא ידע את השמות של גבאי בתי הכנסת. כל בתי הכנסת בדימונה. כן, מכיר אותם. ושרק נזכה לראות את, כמו שאמרת, את האור בקצה המנהרה, השר לענייני ירושלים ומורשת. הרב רפי פרץ, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה, תודה רבה לכם. תודה. לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר. מחר יהיה מעונן חלקית עד בהיר עם עלייה קלה בטמפרטורות בהרים ובפנים הארץ. זהו, אנחנו סיימנו. מיד אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל שחוזר בכוחות מחודשים, ובעשר האולפן הפתוח עם בועז גולן. המשך צפייה נעימה ולהתראות.